פרשת השבוע, פרשת אמור. כתוב בתחילת הפרשה, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים, בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. אומר המדרש, אמור אל הכהנים, זהו שאמר הכתוב, יראת השם טהורה עומדת לעד, מהיראה שנתיירא אהרון לפני הקדוש ברוך הוא, זכה ונתנה לו הפרשה הזו, שאינה זזה ממנו, ולא מבניו, ולא מבני בניו, עד סוף כל הדורות. ואיזו זו, איזה פרשה שזכה אהרון שיהיה רשום על שמו, פרשת אמת, שנאמר, ויאמר השם אל משה, אמור אל, אמור אל הכהנים, בני אהרון, לנפש לא יטמא בעמיו. עד כאן דברי המדרש. מי שקורא את המדרש הזה לא מבין מה העניין הזה של היראה שנתיירא אהרון מלפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה ירא ממני? תקבל פרס. מה הפרס? פרשה הזו. איזה פרשה של טומאת מת. זה יהיה אתה והבנים והנכדים, עד סוף כל הדורות יהיה על שמך. מה העניין הזה של אהרון הכהן? הכתוב, אם נשים לב, הפסוק כתוב, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים, בני אהרון. יש כהנים שהם לא בני אהרון. למה הפסוק היה צריך לומר, אמור אל הכהנים, בני אהרון? אם הם בני אהרון, הם ודאי כהנים. אם הם כהנים, אז הם ודאי בני אהרון. מה זה כפל הלשון? וגם אחר כך כתוב, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם. גם כפל הלשון, אמור ואמרת. אז פשוט רשי עליו השלום כותב, מה זה אמור ואמרת? להזהיר גדולים על הקטנים, שהגדולים מצווים להזהיר את הקטנים, שלא יעשו, לא יעשו את הדברים הללו שכהנים צריכים להיזהר מהם. רק העניין הוא, כתוב בפרשת חוקת, כתוב את העניין של פרה אדומה. פרה אדומה כתוב, תבוא האם ותקנח צועת בנה. מה הכוונה תבוא האם ותקנח צועת בנה? כתוב שעם ישראל, בשעה שקיבלו את התורה, אז כתוב שהתורה הייתה כתובה על שני לוחות אבנים, חרוט על הלוחות. מה זה חרוט על הלוחות? חז"ל אומרים, אל תקרא חרוט אלא חירות. מה זה חירות? שעם ישראל במעמד הר סיני יצאו לחירות ממלאך המוות. יותר לא מתים. כמו שכתוב, אני אמרתי, אלוקים אתם ובני עליון כולכם. ככה רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה. שמה? שלא ימותו עם ישראל. יהיו כמו בני עליון, כמו מלאכים. מה קרה אבל? חטאו בעגל, נפלו. שוב נגזר עליהם עונש מיתה. אכן כאדם תמותונו, כאחד השרים תיפול. רצה הקדוש ברוך הוא שיהיו כמו מלאכים ונפלו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני נתן לעם ישראל חירות ממלאך המוות. אין מושג כזה שמתים. ברגע שהגיע עגל, חוזר שוב בחזרה העניין של המיטה, מה שהיה לפני מעמד הר סיני. אם ככה יוצא שהעיקר הזה של הטומאת מת בעולם הגיע עכשיו רק בגלל חטא העגל. זה מה שאומר המדרש, תבוא האם ותקנח צועת בנה. מי זה האם? הפרה אדומה. הפרה אדומה, מה התפקיד שלה? לטהר את מי שנטמא למת. מה זה נקרא מי שנטמא למת? צועת בנה. מה זה צועת בנה? העגל. העגל הוא הבן של הפרה. הוא כביכול הצועה. מה זאת אומרת הצועה? שהוא זה שהביא מוות לעולם. אז האבא, האם, שזה הפרה, היא צריכה לקנח, לסלק כביכול את הטומאת מת שהגיעה לעולם. העגל הביא טומאת מת לעולם, כי הקדוש ברוך הוא החזיר בעגל את המושג של מלאך המוות, לכן צריכה לבוא האמא, הפרה האדומה, ולתאר את כל מי שנטמא למת. אם ככה יוצא שאהרון הכהן, שהוא בעצם היה מיוחס אליו העניין הזה של חטא העגל, כמו שמשה רבנו אמר לו, מה עשה לך העם הזה? כי הבאת עליו חטאה גדולה. וכביכול משה רבנו הייתה לו טענה לאהרון הכהן, אתה הבאת עליו חטאה גדולה. אם ככה יוצא, מי הביא את הטומאת מת לעולם? אהרון הכהן. אהרון הכהן, אם אמרנו שחטא העגל, זה מה שהחזיר את המושג של מוות בעולם, כי רמתן תורה, שהיה 40 יום לפני חטא העגל, נמחק המושג של מיטה. אז מי הביא כביכול את המיטה לעולם, טומאת מת לעולם? הביא את זה אהרון הכהן. אז אהרון הכהן, אם לא היה חוזר בתשובה, אם לא היה חוזר בתשובה, אז לא היה מגיע לו כל הפרשה הזו
שהבנים שלו יפרשו מטומאת מת, כמו שכתוב בפרשה שלנו, שהקדוש ברוך הוא אומר, לנפש לא יטמא בעמיו. לא היה מגיע לו. אבל כיוון שאהרון הכהן, כתוב, נתיירא אהרון מלפני הקדוש ברוך הוא. אהרון הכהן חזר בתשובה. נתיירא מלפני הקדוש ברוך הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם ככה, מגיע לך פרס. מה הפרס שמגיע לך? לדורי דורות, עד סוף כל הדורות, לא יזוז ממכם העניין הזה שאתם צריכים להיזהר מלהתאמות למתים. ואהרון הכהן חזל אומרים, התשובה שהוא עשה, זו הייתה תשובה מיראה. אף על פי שיש תשובה מאהבה, שיכולה זה מעלה יותר גדולה, אבל גם בתשובה מיראה, יש שני תשובות שאדם עושה תשובה מיראה. יש אדם עושה תשובה מיראה, מיראת העונש, הוא פוחד, שהיא לא יהיה לעונשים, אבל יש אחד שעושה תשובה מיראת הרוממות. הוא אומר, מה זה? אני, ככה התנהגתי לבורא עולם, כל כך מטיב איתי, ככה אני עושה לו, זה תשובה מיראת הרוממות. אומרים חז"ל במדרש, יראת השם טהורה עומדת לעד. אהרון הכהן הייתה לו יראת השם, לא יראת העונש. מלמד שנתיירא אהרון מלפני הקדוש ברוך הוא, לא נתיירא אהרון מפני העונש. כיוון שהחזרה שלו בתשובה הייתה יראת הרוממות, אם ככה כל הזדונות שלו נהפכים לזכויות. זהו. נמחק לו לאהרון הכהן האבון הזה של העגל. נמחק לו העניין הזה של טומאת מת שהוא הביא לעולם. אם ככה, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? עכשיו לנפש לא יטמא בעמיו. זה העניין של אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. כל העניין הזה של הכהנים ובני אהרון, הם זכו, הכהנים שהם מנותקים מזה בגלל שהם בני אהרון, בגלל שאהרון הכהן עשה תשובה מאהבת השם. אמרנו, מאהבת השם הכוונה מיראת הרוממות, זכה שהוא בנה, אבל אחר כך כתוב, אמור על הכהנים ואמרת עליהם לנפש לא יטמא, אבל אחר כך ההמשך של הפסוקים כבר לא קשורים דווקא לבני אהרון, זה קשור על עצם זה שהם כהנים, כל מה שהתורה עליהם ממשיכה ואומרת להם, אישה גרושה וכו', לא ייקחו, וכל מה שנאמר שם, זה כבר לא קשור לאהרון, לכן נאמר גם כהנים וגם בני אהרון, כי בפרשה הזו זה מחולק, חלק מצוות קשורות דווקא בגלל היותם בני אהרון, מה זה? זה העניין של לא להיטמא למתים. שאר הדברים שמוזכרים בפרשה, זה קשור לכהנים. לכן נאמר גם כהנים וגם בני אהרון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.